יום חמישי הרביעי ליולי! שעה 4, פארק רעננה. אני רוצה להזמין את כל ילדי ישראל לבוא ולהשתתף איתנו באירוע מדהים. ילדי ישראל, למען ילדי עמותת אתגרים, מי לא יהיה שם? אתה תהיה שם? בטח שאני אהיה שם, מולי, אתה תהיה שם? אני אהיה שם. וואקווה, כי יהיה שם? אתם תהיו שם, אני אהיה שם, גילי בא לבקר יהיה שם. אירוע מדהים, גדול, עם כל החברים שלי ועם מלא אתגרים. ויהיו גם אופניים, באתגרים, בהרפתקאות. חסר לכם שאני לא רואה אתכם שם, חסר לכם. שמעתם אותי? יום חמישי, הרביעי ליולי, אמפי פארק רעננה. אז בואו, למה אתם מחכים? מי שלא בא, מרובה.